בוקר טוב, צהריים טובים. בשבוע האחרון קיימתי שיחות חשובות עם מנהיגי ארצות הברית ורוסיה. שוחחתי עם הנשיא טראמפ ועם הנשיא פוטין. נפגשתי בליסבון עם מזכיר המדינה האמריקני מייק פומפאו. במוקד כל השיחות הללו עמד נושא אחד, איראן. איראן ממשיכה בתוקפנות שלה במזרח התיכון, היא אף מגבירה אותו. אתמול הייתה התקפת דמים בבגדד, שבה נרצחו למעלה מ-20 מפגינים עיראקים חפים מפשע. אני מבקש לומר לכם היום שיש סימנים שהולכים ומצטברים שההתקפה הרצחנית הזאת בבגדד בוצעה על ידי המיליציות השיעיות בעיראק בהנחיה ישירה של משמרות המהפכה של איראן. בעת הזאת, מול הרצחנות הזאת, יש להגביר את הלחץ על איראן. וזה מה שאני קורא למדינות אירופה לעשות. ואני מבקש גם להעביר, עם או בלי מדינות אירופה, ישראל לא תאפשר לאיראן בשום מצב לפתח נשק גרעיני. בעניין עזה אני מבקש להעביר, לא תהיה שום הסדרה אם הירי יימשך. להפך, הטרוריסטים בעזה ירגישו עוד יותר את נחת זרוענו. מה שהם ספגו לפני 3 שבועות במבצע חגורה שחורה, שחיסלנו את מנהיג הג'יהאד האסלאמי ועשרות פעילים של הארגון, זהו רק קדימון. אני הנחיתי את שר הביטחון ואת צה"ל להיערכות מתאימה. אני לא אפרט את התוכניות שלנו, אני רק אומר שאנחנו נמשיך לעשות הכל כדי לשמור על ביטחון ישראל. תודה רבה.